ואני רוצה שאתם תעלו מלא עוקבים לאתר שלי. אני עושה מרוי גיימס, ואני עוזר לאבא לעלות מלא דברים. אני ילד בן 6, ותגידו, אתם עולים לאתר שלי, אז תהיו בעוקבים, ותיכנסו לאתר היוטיוב שלי, ותרצו על כפתור הסרטונים, ותורידו עד שתראו אותי. ותראו את השיר שלי, שלמדתי מחדשות 12. מה זה שמה בשמיים? לא ציפור ולא מטוס, כלי טייס ותמול יעשה כלי טייס ותמול יעסקת בם.